אז בואו נדבר רגע על משהו שאנחנו חווים כל יום בעבודה, על כל אותם חוקים שלא תמיד כתובים בספר, אבל כולם יודעים איך דברים באמת עובדים פה. במיוחד כשזה נוגע לבטיחות. לדבר הזה קוראים תרבות בטיחות, והיום אנחנו נבין בדיוק מה זה אומר עבורנו. אוקיי, אז בטיחות זה לא רק הקסדה שעל הראש או הנהלים בקלסר, ממש לא. בטיחות זה משהו עמוק יותר, זה האופי של המקום, זה מה שכל אחד מאיתנו עושה כשהוא חושב שאף אחד אחר לא מסתכל, זה ה-DNA שלנו. והסיפור של איך התחלנו בכלל לדבר על תרבות בטיחות הוא מתחיל, למרבה הצער, במקום די קודר. הוא מתחיל באסון ששינה את כל צורת החשיבה בעולם על מהי בטיחות. כן, צ'רנוביל. המונח תרבות בטיחות נולד בעצם מתוך ההריסות והחקירות של האסון הנורא הזה. החוקרים הבינו שהבעיה לא הייתה רק בחור הגרעיני, הבעיה הייתה באנשים, בארגון. זו הייתה הדרך שבה אנשים חשבו, התנהגו, ובעיקר התעלמו מסיכונים שהובילה בסוף לפיצוץ. אז איך תכלל? איך אפשר למדוד דבר כזה, תרבות? זה נשמע נורא מופשט, נכון? ובכן, בדיוק בשביל זה פיתחו כלי מאוד פשוט ויעיל שנקרא סולם תרבות הבטיחות. בואו נראה איך הוא עוזר לנו להבין איפה אנחנו עומדים. ההגדרה הכי טובה והכי פשוטה שאפשר למצוא היא המשפט הזה. הדרך שבה אנחנו עושים דברים פה. לא מה שכתוב שצריך לעשות, אלא מה שקורה בפועל. ברצפת הייצור, במחסן, במשרד. זאת התשובה האמיתית לשאלה, איך מתנהלים כאן. תחשבו על הסולם הזה ממש כמו Waze לבטיחות. הוא מראה לנו איפה אנחנו נמצאים בדיוק עכשיו, אבל יותר חשוב מזה, הוא מראה לנו את המסלול, לאן אנחנו יכולים לשאוף, ומה הצעד הבא שאנחנו צריכים לעשות כדי להשתפר. טוב, אז אנחנו מתחילים לטפס, אבל אנחנו מתחילים מלמטה, מהשלבים הכי נמוכים, ובואו נגיד את האמת, אלה המקומות שאף אחד לא רוצה שהמפעל שלו יהיה בהם. זה המרתף של הבטיחות. כאן בגדול, לאף אחד לא באמת אכפת מבטיחות. הדבר היחיד שמניע אנשים לעשות משהו, זה הפחד. הפחד שיתפסו אותם, הפחד מעונש. אז עושים את המינימום שבמינימום, רק כדי לצאת ידי חובה. ומה זה אומר בשטח ביום-יום? זה אומר שאם כבר מדברים על בטיחות, זה רק בצעקות או בעזרות. ומה קורה כשמישהו רואה בעילה? הוא חושב פעמיים ושלוש אם בכלל כדאי לו לדווח, כי הוא לא רוצה שיסמנו אותו בתור הבעייתי של הצוות. יש אווירה של פחד. אוקיי, עלינו שלב אחד למעלה. פה כבר מבינים שבטיחות זה דבר חשוב. אבל, וזה אבל גדול, מתייחסים לזה ברצינות רק אחרי שכבר קרתה התאונה. כלומר, במקום למנוע את השריפה מראש, כל הזמן עסוקים בכיבוי שלה. ההבדל בהתנהגות של המנהלים פה הוא עצום. בשלב הראשון, הפתולוגי, דאגה מגיעה רק אם קורה אסון נורא. בשלב השני, התגובתי, כבר מראים דאגה, אבל תמיד בדיעבד, אחרי שהנזק כבר נעשה, כשהגיע הזמן למצוא אשמים. הגענו עכשיו לשלב האמצעי, שלב 3, וזה שלב קליטי, זו ממש נקודת מפנה. כאן המפעל מבין שהוא לא יכול להמשיך רק להגיב לתאונות, והוא מתחיל סוף סוף לבנות מערכת מסודרת. השלב הזה הוא מלך הניירת. הכל פה מסודר בקלסרים, יש נהלים לכל דבר, ביקורות, דוחות, תפסים, יש תחושה חזקה שאם רק נמלא את כל הניירת כמו שצריך, ונסמן וי על כל הסעיפים, אז בטוח נהיה מוגנים. וזאת בדיוק הסכנה פה, זאת המלכודת. מתחילים להאמין שהמערכת, שהנייר, ישמור עלינו, אבל שוכחים את הדבר הכי חשוב, אותנו, את האנשים, את ההתנהגות שלנו, כי מערכת, טובה ככל שתהיה, היא אף פעם לא תחליף לתרבות חזקה. טוב, עד עכשיו דיברנו על הבעיות. עכשיו בואו נדבר על הפתרונות. אנחנו מטפסים לחלק העליון של הסולם, למקומות שבהם קורה השינוי האמיתי. המעבר מלנהל בטיחות ללחיות בטיחות. תראו את ההשוואה הזאת. היא מסבירה את כל הסיפור. המעבר מהשלב החישובי לשלב הפרואקטיבי הוא מעבר מלהתמקד בנתונים ובתפסים, להתמקד באנשים ובערכים. במקום לשאול האם מילאנו את הדוח, מתחילים לשאול האם אנחנו דואגים שכולם יחזרו הביתה בשלום. ועכשיו שימו לב למשהו שאולי יפתיע. דווקא כשמטפסים לשלבים הגבוהים יותר, עומס העבודה סביב בטיחות יורד. כן, הוא פוחת. למה זה קורה? כי כשיש אמון ואחריות אישית, פשוט צריך פחות בירוקרטיה ופחות פיקוח. הבטיחות הופכת להיות מובנית מאליה, חלק טבעי מהעבודה. אז בואו נסתכל רגע על שני השלבים העליונים. בשלב הפרואקטיבי, שלב 4, בטיחות היא כבר ערך, ממש כמו איכות או שירות לקוחות. מחפשים בעיות באופן יזום לפני שהן מתפוצצות. ובשלב 5, השלב היצירתי,
זה כבר רמה אחרת לגמרי. זה המקום שבו באופן אקטיבי מחפשים חדשות רעות, כי מבינים שכל דיווח על כמעט ונפגע הוא בעצם מתנה, הזדמנות יקרה ללמוד בחינם. אוקיי, אז הבנו את המודל, את הסולם. אבל עכשיו מגיעה השאלה הכי חשובה, לא? מה כל זה אומר לגבינו? לגבי כל אחד ואחת מאיתנו. איך הפעולות הקטנות שלנו, כל יום, מעצבות את התמונה הגדולה? וזאת בדיוק הנקודה. תרבות זה לא משהו שההנהלה מחליטה עליו בחדר ישיבות. ממש לא. התרבות היא סך כל הפעולות הקטנות של כולנו, כל יום, כל משמרת. כל בחירה קטנה שאנחנו עושים או לא עושים. בואו ניקח דוגמה. נניח שמישהו רואה מפגע בטיחותי. אם הוא חושב לעצמו, זה לא התפקיד שלי, המנהל יטפל בזה, ופשוט ממשיך הלאה, הפעולה הזו, או ליתר דיוק חוסר הפעולה, היא בדיוק מה שבונה תרבות פתולוגית. שלב אחד, זה לשדר שבטיחות היא בעיה של מישהו אחר. ועכשיו תראו את הצד השני של המטבע. מחשבה כמו, מה עוד יכול להשתבש פה? על מה עוד לא חשבתי שיכול להיות מסוכן? זאת כבר חשיבה של הרמה הכי גבוהה שיש. זאת דאגה אמיתית, פרו-אקטיבית. זה לחפש את הבעיות לפני שהן מוצאות אותנו. אז איך מתחילים את השינוי? זה לא חייב להיות משהו ענק. ממש לא. אפשר להתחיל עם 3 שאלות פשוטות. 1. להיות כנים עם עצמנו, איפה אנחנו עומדים עכשיו על הסולם? 2. לאן אנחנו רוצים להגיע? והכי חשוב, 3. מה הדבר האחד, התנהגות קטנה אחת, שכל אחד מאיתנו יכול לשנות כבר ממחר בבוקר? ואני רוצה להשאיר אתכם עם השאלה הזאת. תסתכלו סביבכם, בצוות, במחלקה, דברו על זה. איפה אנחנו כצוות נמצאים על הסולם הזה? כי בסופו של דבר אי אפשר לטפס על הסולם הזה לבד. זה מאמץ של כולנו, ביחד. אז איפה אנחנו מתחילים לטפס?